חברים וברוכים הבאים לעוד של האחים גולגי. אז היום בסרטון אנחנו עוד פעם בוואן בלוק, וזה בלוק שהוא לנצח. כמו שאמרנו לכם, אנחנו המשכנו להתקדם. יש לנו חווה קטנה. קטנה. קצת חיות, ממש טיפה. אני מתתי עכשיו לא מזמן, היה לנו פה, יש פה איירון פיקיקס. יש פה איירון פיקיקס ואיירון. היה לנו מלא איירונים, היה לי גם שתי איירון ביד ואיירון פיקיקס, אבל אור בטעות פגע בי כשהוא ניסה להרוג חיה. עכשיו בנינו את זה למקרה שהזדמנו, יופי, בנינו את זה למקרה שהזדמנו מובים. בנינו את זה אז למקרה שהזדמנו מובים, ואז כאילו אנחנו פה פשוט הורגים אותם. אבל חיות אנחנו לא יכולים. חיות אנחנו עדיין נהרוג, אין לנו כוח להכניס אותם, זה עכשיו יהיה מצביע. די כבר. מה קרה? לא, פשוט היה לי את כל זה. לא מספן עכשיו הרבנו אותם גם? כן, נכון, אני שם בתיבה. וגם הגענו לשלב של מערה, היה לנו כזה בדרוק, ואז ספר לנו זמן. והגענו פשוט לשלב כזה של מערה, אז עכשיו הכל אבנים, איירון וכל זה. יש קצת אדמה. כשיש אדמה וכל זה אני אחצוב עם השאר סבא. לא. תחצוב. זה לא עם שובל. זה יהיה ככה לי מקס, אבל לא. אוקיי חברים, אז כרגע אנחנו קצת נחצוב. לא, למה אני לא יכול לחצוב? אין לנו כל כך דברים כרגע לעשות. תחצוב אתה הכל. אז אנחנו נחצוב פה קצת ונראה אם נחזור אליכם כשיהיה משהו מעניין. נחזור אליכם כשיהיה משהו מעניין. ממש עכשיו, ממש אחרי שנייה יצאנו איירון. אוקיי חברים. אתה יכול להכין איירון פיקס, לא? יש מצב. יש לנו פה 2 ועוד אבל אחד. יש פה 2. כי 1 זה נכון. אבל אני צריך מקלות. אז תמשיך לחצוב, תגיד לי אם יוצא לנו עצים. גם לפעמים יוצא... אוי. גולד. יש לך איירון פיק? כן. כן. אני אקח. תיקח אתה. תגיד את האיירון האחר. איירון פיק האחר. אוקיי, יפה. זה טוב לנדר. רגע, נעליים. אבל בנדר אנחנו לא על בלוק אחד. לא, אנחנו לא על בלוק אחד. אוקיי חברים, עכשיו אני אחמם. תביא לי את האיירון. רגע, יש לי עצים, אני יכול להכין מקלות. אתה מביא לי את האיירון פיק החדש. טוב. אוקיי. איפה זה מקלות? זה מספיק בינתיים. תיבה. חרב איירון. לא עושים את הגולד כאן? חרב איירון. יצא חרב מאיירון? כן. מה עוד? מה זה כל הדברים האלה? לא יודע, לחם משהו. זה לא לחם. זה סוג של אוכל. חרב מאיירון לא, תביא לי, אני אביא לך את הסטון. לא. לא, אבל גם ככה אני הורג בדרך כלל. כן. לא. אור, נו די, תביא. אני אביא לך את האיירון היותר. לא, די, תביא. רגע, אין לי חרב מזה. אין לי חרב כי אתה הרגת אותי. אתה הרגת אותי, זה לא אשמתי. מה אכפת לי? אני חצב. אל תחצוב. אוקיי חברים, אז עוד פעם נחזור אליכם כשיהיה משהו מעניין, ממש עכשיו. בדיוק יצא לנו קריפר במקרה. רגע, אור, אני ארוג אותו, יש לי חרב. לא הצלחתי להרביץ לו. או בואו נעשה ככה. טוב, אין לי כוח, אני פשוט ירוג אותו רגיל. יש, הצלחתי. אוקיי. אני גם. מה? היית נכון, אוקיי. אני הייתי על איזה רמה 10. אוקיי, אז כרגע אין דברים מעניינים, אז נחזור אליכם ממש עכשיו. אוקיי חברים, אז עלינו עוד רמה. עכשיו אתם רואים פה את המספרים הכתומים,
אז יש פה את ה... עוד כמות השניות הזאת. יש פה כזה בדרוק, כפי שאתם אי אפשר לחצוב אותו. עכשיו עוד 5, 4, 3, 2, 1, 0. זה אומר שעלינו רמה. רגע, איזה רמה אנחנו עכשיו? מה זה אבל? לא יודע. זה 2. אנחנו בשלג? כן, אנחנו בשלג, זה גם העצים שיש בשלג. נכון. כי יש שלג ממש. רגע, אור, את השלג נראה לי חוטפים בזה, עם שוול. כן, אל תחצוב. עם שוול. אומייגאד. מה? אבל זה צבעים. רגע, זה גולד וזה צבעים. את הצבעים אתה יכול לשמור. וואו, כמה גולד, אימא'לה. נכון. יש לנו 7 גולד. רגע, איפה הגולד הזה? לקחת אותו? איזה? שמתי פה גולד. צבעים? לא, שמתי פה גולד. גולד? או ששמתי אותו כאן? כן, שמתי אותו. כן. רגע, בוא נשים את זה אבל זה בתיבה גם לפני גולד שאנחנו... מוכן, זה יותר טוב. לפני שאנחנו מתים. אוקיי. טוב אה, לנו. זה נראה לי רמה הרבה יותר טובה מקודם, למרות שזה שלג וקודם זה היה מערות או משהו כזה. אז עוד? מה זה? לא! רגע. לא עם זה. מה עם- הנה, אני שם. אני יכול לשים. צריך קרח. קרח זה מביא קרח זה מים. מביא זה מים. מביא מים. אוקיי, רגע, בוא נעשה ככה. רגע, אני צריך... תראו מה אני אעשה. אני אעשה. יישפך פשוט. הכל בסדר, סמוך עליי. ככה אני עושה. נכון. עכשיו אני אעשה ככה, תראה. הופ. כן, תעשה לא צריך ככה. לא צריך. אין לי ככה, אני עושה עם הרמון. ככה. בסדר, בוא נשים כאן. ליתר ביטחון. רצת. אתה יודע שזה לא עובר. אוקיי, בוא נבדוק. קדימה, מוכנים? מה? זה לא היה עם מים. מים. אולי זה היה קרח שלא מביא מים? איך לא עלית ללב? כמה כאלה? די, כמה זמן? או, תשנה לפעמים. כן, אל תעשה כל הזמן עם הפיק. עוד שנייה נהרס לי. אבל אין לי עוד דברים. יש לי שוול. שכחתי. לא, אין לי שוול. איך אין לך שוול? זה מה רק אין לך זה? שוול. זה שתיל. זה קיקטור. טוב, נחזור אליכם כשנגלה עוד משהו מיוחד, ממש עכשיו. אוקיי, חברים, אז יצאנו כלב. לב לא כזה טוב, אבל יאללה. תגידו, תכתבו בתגובות אם אפשר, למרות שאנחנו לא נגלה את זה עדיין, אבל תגידו אם אפשר שהוא יהיה שלנו עם סטייק, או שרק אפשר להכיל אותו בסטייק. למה הוא לא יורד? בוא נוריד אותו. אוקיי, חבר'ה, אבל אנחנו לא יודעים אם להוריד אותו, כי אז הוא אולי יתחיל להשתולל ולברוח לנו. מקסימום וגם הבנו... פה שתיל. כן, הוא שם פה שתיל. של עץ שלג. וגם הבנו שזה כאילו אומר שלג וכל זה, כל המקום שלו שלג וכל זה. לא, הוא רשע! לא, כי יש פה כבשה. הוא יכול להוריד. זהו, הוא טוב, הכל טוב. בואי ננסה להכיל אותו עם סטייק. תנסה. זה סטייק? זה סטייק. בוא, תיקח סטייק, הנה, קח סטייק. בגלל הכבשה. לא, רק לא זה גם סטייק, תכבשה. את כל הכבשים. זה לא אוקיי, חברים, נראה לי זה כל הפרק להיום, יש לנו כבר פרק ארוך. תעקבו לעוד פרקים, זה הפרק השני, אם מישהו עוד לא הבין. אל תשכחו לצפות בפרק הראשון אם מישהו עוד לא ראה. ויאללה ביי.